והנה הזדמנות עכשיו, לצפון ירד להקות, וכן, זה נכנס! 1-0 לצפון אירלנד, נייל מגין כובש, לא יאומן, כי יסופר. צפון אירלנד מעלה עכשיו את הסיכויים של ישראל, אבל אני עוצר את עצמי, זה נכון רק לרגע זה. טעות קשה בהגנה של נבחרת פורטוגל. קאי לאפטי שולח את הכדור, אין שמירה. המגן השמאלי מיגל לופס לא מגיע. ז'ו פררה נופל שם על הדשא. ונייל...